חדשות הלילה מתחילות. מתיחות בדרום. רק הקסדה הצילה את חייו של קצין צהל שנורה בגבול הרצועה. האם אנחנו לפני סבב נוסף בעזה? המערכה עם איראן. ביקורת על ראש הממשלה נתניהו בעקבות הסרת העמימות והאיומים על טהרן. מדיניות העמימות היא מדיניות חשובה וצריך לשמור עליה. עימות בין השר ארדן ליוצא אתיופיה, 4 ימים אחרי מותו של יהודה ביאדגה, זכרו לברכה, מירי שוטר. הצהרות של רונלדו. My lawyers, they are confidence, and of course I am too. אחרי חקירת האונס, כוכב יובנטוס נכנס ב-19 מיליון אירו בעקבות העלמת מס. וגם הוא רק בן 6, אבל כבר נחשב לספר מדופלם. לילה טוב לכם, אנחנו פותחים במתיחות בדרום. צהל תקף לפני זמן קצר עמדות חמאס ברצועה, ומוקדם יותר היום קצין צהל נפצע קל מירי, גם כן, מגבול רצועת עזה. ומניסיון העבר אנחנו כבר יודעים שכך זה מתחיל, אבל אף פעם אפשר לדעת איך זה בדיוק יתגמר. כתבנו בדרום איציק זוארץ, אתה על קו הטלפון. האם בדרום נערכים ללילה מתוח? כן, בהחלט דניאלה, כי רק בדקות האחרונות נשמעו כאן בעוטף עזה פיצוצים אדירים, ממש כאלה שאפשר להרגיש את האדמה ממש רועדת, וכנראה שהייתה תקיפה די איכותית של צהל ממש בדקות האחרונות. וכל זה כמובן מגיע על רקע היום המאוד מאוד קשה כאן ברצועה, שני אירועים מאוד חריגים. בשעות הבוקר ירי לכוח רחוב של צהל בצפון הרצועה, שם למרבה המזל לא היו נפגעים, וצהל בתגובה תוקף עמדת חמאס ומשמיד אותה, אבל האירוע באמת משמעותי של היום הזה מתרחש קצת אחרי השעה 4:30, כאשר כוח צהל עוסק בפיזור הפגנה, בפיזור הפרות סדר של פלסטינים באזור כיסופים, ואז במהלך ההפגנה הזאת, כאשר הפלסטינים מיידים אבנים לעבר החיילים, מנצל את הרגע הזה, צלף ויורה בראשו של מפקד הפלוגה בצנחנים. למרבה המזל, הקסדה שעל ראשו מצילה את חייו, הקליע פוגע ממש במרכז הקסדה, ובולם למעשה את הפגיעה. הוא מפונה במצב קל לבית החולים סורוקה, וממש בשעות האחרונות הוא כבר משוחרר לביתו, ואין ספק שהיה פה נס גדול. אמרנו כבר במהדורה שצהל כנראה לא השתפק בתגובה שמיד לאחר האירוע עם אותו קצין, אז נתקפו שתי עמדות של חמאס ונהרגו שם שני פעילי חמאס, וצהל לא משתפק בתגובה הזאת, תוקף גם עכשיו בעוצמה ברצועת עזה, וכמובן שהתושבים נערכים. אני יכול לומר שהיו הרבה כאלה שהכינו את המרחבים המוגנים גם הרבה לפני, ממש אחר הקפיצה של צהל בשעות הצהריים. הבינו מניסיון העבר שאת הלילה הזה לא כדאי לקחת בו סיכון, וכדאי לשעות במרחבים המוגנים. כן, אי אפשר להאשים אותם. אנחנו כמובן נאחל להם לילה שקט. לך, איציק זוארץ, נאמר תודה רבה, וכמובן שנשוב אליך במקרה הצורך. כאמור, תקיפות של צהל בצפון רצועת עזה ממש בשעה האחרונה. נשארים עדיין בדרום. גל ברגר, ראש תחום הפלסטינים, דיווח שמקורות בעזה מעריכים כי מי שביצע את הירי על חיילי צהל הוא צלף של הג'יהאד האיסלאמי, זרוע הביצוע העיקרית של איראן ברצועה, שפעל ככל הנראה בהנחיית טהרן. על פי דיווח לא רשמי ברצועה, נציגי הזרועות הצבאיות של הארגונים הפלסטינים אמורים להתכנס הלילה ולדון באפשרויות התגובה על השמדת העמדה המאוישת בידי צהל. כל זה כאמור עוד ביחס לתקיפות המוקדמות, לא אלו שיקרו ממש עכשיו. ובעקבות אירועי היום החליטו בירושלים להמשיך בהקפאת הפעימה השלישית של הכנסת הכסף הקטרי לרצועה. כרגע לא ברור מתי בכל זאת הוא יעבור. המשלוח בסכום של 15 מיליון דולרים היה אמור להיות מועבר מחר. גילי כהן, כתבתנו המדינית, מוסרת שגורם מדיני אומר שההחלטה התקבלה על דעת כל מערכת הביטחון, ומחר יתכנס הקבינט המדיני-ביטחוני וידון בין השאר גם על הנושא הזה. וגם עוד מסר עובר היום במסגרת חילופי המסרים בין ישראל לאיראן בימים האחרונים.
ניסוי מוצלח של טיל הירות חץ 3 המיועד לירות טילים בליסטיים מחוץ לאטמוספירה. ראש הממשלה ושר הביטחון נתניהו מנצל את ההזדמנות להעביר גם מסר מילולי. אני מבקש לברך על הניסוי המוצלח של הטיל חץ 3. ידעו אויבינו המבקשים להשמיד אותנו, אגרוף המחץ של ישראל יגיע לכל מבקשי רעתנו ונבוא איתם חשבון. גילי כהן, הכתבת המדינית כאן, הביאה ערב ציטוטים של שרים בקבינט שמותחים ביקורת על התנהלות ראש הממשלה בעניינים הרגישים ביותר של ביטחון המדינה. ההתבטאויות של נתניהו נובעות ממניעים פוליטיים. אין בכך היגיון וזו טעות קשה. זה עלול להשפיע גם על הרוסים ונוגד את האינטרס הישראלי. מעולם לא הייתה החלטה בקבינט על אובדן העמימות. להפך, במפגש האחרון נתניהו נזף בנו על דיבור יתר, כך שרים בקבינט. ובינתיים, היום אנחנו מקבלים עוד פרטים על התקיפה הנרחבת של ישראל בשטח סוריה בלילה שבין ראשון לשני. 21 בני אדם נהרגו במתקפה הזו, לפחות 12 מהם לפי אותם מקורות ערבים שייכים לכוח קודס של משמרות המהפכה. בתקשורת האיראנית הכחישו את הדיווחים על הרוגים בקרב כוחותיהם. ולפני זמן קצר הוא עלה בחשבון פייסבוק המזוהה עם המשטר הסורי תמונות של שברי טיל ישראלי וחלקי מטוס ללא טייס. בצילומים אפשר לראות כיתובים בעברית. במקביל לפרסום דיווחה התחנת רדיו סורית כי יחידות ההנדסה של צבא סוריה פירקו שרידי טיל ישראלי שהיה מצויד בלוח אלקטרוני ובנוסף מצאו שרידים של מלאט ישראלי שהופל דרומית מערבית לדמשק בליל התקיפות הישראליות. ובתוך כל זאת, חברת הקבינט, השרה אילת שקד, מהימין החדש, מבקרת גם היא את ראש הממשלה בעקבות הוויתור שלו על מדיניות העמימות. היא דיברה מוקדם יותר היום בתוכניתנו, קלמן סגל, הנה. מדיניות העמימות היא מדיניות חשובה וצריך לשמור עליה. לנו יש כמה קווים אדומים שאנחנו אומרים באופן כללי לאורך זמן שאנחנו נעמוד עליהם. אחד זה שאיראן לא תתבסס בסוריה. ושחיזבאללה לא התחמשו בנשק מדויק. לגבי פעולות ספציפיות, בהחלט לא צריך לדבר. 77 ימים לבחירות. האם המפלגות הדתיות בימין ירוצו ברשימה אחת? יש מי שמנסה שזה יקרה, וכתבנו עקיבא וייס מספר לנו שקוראים לאיש הזה אלי ישי, יושב ראש מפלגת יחד. אתמול בבוקר הוא נפגש עם אחד מבחירי הרבנים של הציונות הדתית, הרב חיים דרוקמן, והציע לו לקדם חיבור של יחד עם רשימה משותפת של האיחוד הלאומי והבית היהודי. במקביל אליו, ישי מנהל מגעים גם עם היושב ראש החדש של האיחוד הלאומי, בצלאל סמוטריץ'. בינתיים זה עוד לא קורה, מתקשים להסכים על מי יהיה באיזה מקום. נזכיר שעקיבא וייס פרסם גם על ניסיון לאחד בין יחד לשס, שלא ממש צלח. נציין גם שברוב הסקרים ישי לא עובר את אחוז החסימה, אז המוטיבציה שלו לחיבורים די ברורה. אבל מי לא מוזכר באופציית האיחוד הזו של אלי ישי, זו הצ'ילבו שלו, יושב ראש שס, אריה דרי. גם הוא לא נהנה מסקרים מפרגנים, ובהשקת הקמפיין של מפלגתו הוא מאותת לציבור הבוחרים שלו, שחלקו אולי שוקל להצביע לליכוד, תחזרו הביתה. הצבעה לשס היא כל בטוח לנתניהו, גם אם יוגש נגדו כתב אישום. שס היא השותפה הנאמנה ביותר של ראש הממשלה בנימין נתניהו. שס תמליץ לנשיא המדינה אך ורק על ביבי נתניהו, והוא ימשיך להיות ראש ממשלה מבחינת שס, כל עוד שהחוק מאפשר לו להיות ראש ממשלה. נקודה. ועוד קצת בחירות, גם אם בדרך מעט עקיפה, פרשת מותו של יהודה ביאדגה זכרו לברכה בבת ים. היום הגיע לעיר השר לביטחון הפנים, גלעד ארדן. זה קורה במסגרת קמפיין הפריימריז שלו. למרות ואולי בגלל המצב הטעון מול קהילת יוצאי אתיופיה, הוא בחר שלא להגיע לבית משפחת ביאדגה. בני המשפחה אמרו לכתבתנו נופר משה שמדובר בזלזול מצד השר. פעילים בקהילה שידוע לביקור החליטו לבוא אליו, לבניין העירייה, שם הם גם התעמתו איתו. אתם רוצים פה ועושה דלקטים על זה? חס וחלילה. זה ככה, הפן הזה נקרא מתוקשר ומסודר בתקשורת. מה שאתם מציגים לתמונה פה חלקם. אני לא מציג שום תמונה. זה האנשים שהם שליטתך, אתה חייל אנשים עליו. מי בשביל כתוב?
משטרת ישראל, משטרת ישראל היא לא... משטרת ישראל היא גוף עצמאי. אתה שרה אחראי. אתה רוצה לשמוע אותי גם? אז אני חושב שהמקרה, ואמרתי את זה בכל מקום, מקרה נורא, מקרה עצוב שלא היה צריך להסתיים כפי שהוא הסתיים. לפחות על זה מסכימים. עלילות רכבת ישראל, טייק מי יודע כמה. כך נראה אחר הצהריים רציף הרכבת בתחנה בנתב"ג. בעקבות תקלת איתות באזור בנימינה, נגרמו שיבושים קשים בתנועת הרכבות בין נתניה והרצליה. כתבנו שרון עידן מספר שהתקלה נגרמה ככל הנראה מפגיעה בכבל תקשורת הפרוס סמוך למסילה. בעקבות התקלה שובשו קווי רכבת רבים, וחלק גדול מקווי הרכבת המהירים הפכו לקווים פרווריים. שלוש שעות לאחר שהותרה התקלה, התגברו עליה הצוותים הטכניים של הרכבת, ולוח הזמנים חזר לסדרו רק בערב. השעה עכשיו היא 4:15. אנחנו כבר במעל חצי שעה איחור ברכבת שיצאה מתל אביב, הישירה לכאורה לכיוון בנימינה. היו עיכובים, לדעתי רק ההתחלה, כמובן הרכבת מלאה ומפוצצת. הנה השאלה. האם יצא לכם פעם להתבלבל בין באר שבע לירושלים? בשירות בתי הסוהר כנראה מוצאים דמיון רב בין שתי הערים הללו, כי הבוקר אמור היה להתקיים בירושלים דיון בטיעוני העונש של המחבל יסין אבו אל-קרעה, שדקר מאבטח בכניסה לתחנה המרכזית בעיר. אולם מסיבה שטרם התבררה, אל-קרעה נלקח לבית המשפט בבירת הנגב במקום לבית המשפט בבירת המדינה. נזכיר, אל-קרעה תכנן לבצע פיגוע המוני בעקבות הכרת ארצות הברית בירושלים כבירת ישראל. הוא הגיע מצויד בסכין לתחנה המרכזית בדצמבר 2017, אולם בכניסה נתקל במאבטח, אשר אל-מליח, שנאבק עמו ונפצע באורח קשה. אחרי תהליך החלמה ממושך, התאושש אל-מליח, חזר לעבוד, ותכנן היום להתייצב מול המחבל, שכאמור לא הגיע בשל הבלבול של שירות בתי הסוהר. הנה מה שתכנן אל-מליח לומר למחבל, והסתפק בסופו של דבר לומר את הדברים לדובי גילר שלנו. באותו בוקר באתי לעבודה במטרה אחת, להגן ולשמור על חיי האדם. ואתה, לעומת זאת, באת באותו בוקר רדוף שנאה ומשבר עצמי, חמור מאוד עם עצמך. אתה ניסית לרצוח אותי. לא הצליח לך, לשמחתי הרבה. אני ניצלתי, אתה זה ש... הולך לאכול אותה עמוק בכלא. עניין אחר עכשיו, נמשכת מחאת המתמחים במשפטים. גם אחרי שהורידו את ציון המעבר של בחינת ההסמכה של לשכת עורכי הדין מ-65 ל-60, כשני שליש מהמתמחים נכשלו בבחינה. הקלת ציון המעבר הייתה כזכור פשרה שהושגה בתיווך שרת המשפטים איילת שקד בין לשכת עורכי הדין לבין חברי כנסת מימין ומשמאל שהפעילו לחצים על הלשכה לתת פקטור למחזור הנבחנים הנוכחי, שבו שיעור הנכשלים היה עצום, קרוב ל-88% שלא עברו את הבחינה. כעת הסטודנטים והמתמחים דורשים להוריד את רף המעבר אפילו עוד יותר. זה בא לך בהתחלה, אתה באמת מתוסכל. היום זה כבר לא ברמת תסכול, אלא ברמה שאתה כבר מבין שיש כאן, בוא נגיד, סוג של יד מכוונת, איזה משהו מסוים שגורם, אתה יודע, להכשלה ולא למוכשלים. אבל שימו לב לעניין הבא, אם מסתכלים על הציונים לפי מוסדות לימוד, מקבלים תמונה ברורה יותר של מצב הדברים. למעשה, במוסדות הנחשבים והיוקרתיים, אחוז העוברים הוא דווקא גבוה מאוד. הנה, למשל, באוניברסיטה העברית, 84% עברו את הבחינה. בבר אילן, 81%. באוניברסיטת תל אביב, 80% עברו את הבחינה, ובמרכז הבינתחומי הרצליה, שיעור העוברים עומד על 72%. מספרים מרשימים. אז מה בכל זאת מוריד את הממוצע? התשובה היא המכללות, שיש להן הרבה יותר סטודנטים, ורמת הלימוד בהן נחשבת איכותית הרבה פחות. בקריה האקדמית אונו, עם כמעט 700 תלמידים, אחוז העוברים עמד על 22% בלבד. במרכז האקדמי פרס הנתון עומד על 18%, בשערי משפט רק 16%, ואת הרשימה סוגרת המכללה האקדמית קרמל עם נתון מביך של 13% עוברים בלבד. וכל זה קורה על רקע הפרשה המביכה שבה נתונים בימים אלה לשכת עורכי הדין עם החקירה נגד ראש הלשכה מתפטר אפי נווה, שחשוד בקידום שופטים ושופטות תמורת שוחד מיני.
באווירה הציבורית הקשה הזו, קשה אפילו עוד יותר ללשכה להדוף את הלחצים של המתמחים וחברי הכנסת. זה אחוז נכשלים שהוא לא סביר, הוא מעיד על כשל מערכתי מאוד מאוד חמור בבחינות הלשכה, הוא מעיד על אי-סדרים, הוא מעיד על כוונת זדון, להגן על הגילדה ולא לאפשר חס וחלילה לאנשים שהקדישו את חייהם, את ממונם, את הזמן עם המשפחה כדי ללמוד את המקצוע. מדובר בעוול מאוד מאוד גדול. כן, אבל שוב, חלוקה לאוניברסיטאות מול מכללות. כמעט 19 מיליון אירו, זה הכנס שהוטל היום על קריסטיאנו רונלדו, כוכב יובנטוס, בנוסף ל-23 חודשי מאסר על תנאי, כל זאת בגין עבירות של העלמת מס, במהלך התקופה שבה שיחק בריאל מדריד. רונלדו הגיע היום למדריד עם בת זוגו ונאלץ לעבור דרך העיתונאים הרבים אחרי שהשופט סירב לאפשר לו להיכנס למתחם עם רכב. במסגרת עסקת הטיעון שנרקמה לפני מספר חודשים ואושרה היום, הודה הכוכב בעבירות של העלמת מס מרווחים על מכירת תמונות. לילה טוב לפרשן הספורט עמית לבנטל. לילה טוב דניאלה. כן, כמעט 19 מיליון אירו על רווחים מתמונות. אפשר לשער שאולי הסכום הזה לא ממש יזיז לו, אם זה רק הרווח מתמונות. צריך להבין, זה זכויות יוצרים, הרווח. זאת אומרת, זה כל מה שקשור לשם קריסטיאנו רונלדו. זה חולצות, זה המותגים שהוא מפרסם. שאנחנו מדברים על קריסטיאנו רונלדו, ואנחנו, תכף נכניס את העונש הזה קצת לפרופורציות. הבחור שמשחק ביובנטוס על משכורת של 31 מיליון יורו, וזה לפני בונוסים, שזה יכול להגיע עוד ל-35 בערך. מכאן והלאה, לפי פורבס, הוא הספורטאי השלישי בעולם בהכנסות, 108 מיליון יורו בשנה. זאת אומרת, לוקחים את כל זה, כמובן הוא חתום ביובנטוס לעוד שנתיים, כל פוסט שהוא מעלה באינסטגרם, הוא הספורטאי, לא הספורטאי, הוא הבן אדם עם הכי הרבה עוקבים באינסטגרם, 152 מיליון, הכי הרבה עוקבים בפייסבוק, 122 מיליון, כל פוסט שהוא מעלה שווה לו איזה מיליון יורו. אז שנבין את, את היכולות האדירות של האיש הזה, המותג, יש לו כבר רשת מלונות והכל, אבל כן, פה במסגרת הזו, בין 2011 ל-2014, רונלדו לימאס השתמש בעצם, צריך להסביר, רונלדו, מה אנחנו אומרים רונלדו? זה בעצם מי שמנהל מנהל אותו, זה ג'ורג' מנדש, הסוכן שלו, חברת ג'סטי פוט, כל האנשים המעטפת, והשתמשו בעצם חברת קש, ביהיה בתולה, דרך שם הקטינו, העלימו חלק מהמס, גם הרווחים שהוא דיווח לרשויות המס בספרד היו שקרים, השתמשו בכל מיני טריקים, אז זה הסדר טיעון הזה. אבל בסופו של דבר לא הם הצטרכו לעשות בכנס, נכון. אלא הוא, אבל רונלדו גם לא הראשון מבין הכדורגלנים שנתפס בעלמות מס, זה איזשהו עניין רווח. כן, כבר לאו מסי, לפני שנה וחצי, בהסדר טיעון דומה, אמנם פחות כסף הוא שילם לרשויות המס, אבל גם כמה מיליונים, וגם 21 חודשי מאסר. צריך להסביר, בספרד, אם זו עבירה ראשונה שלך, וזה עד שנתיים מאסר, עבירה שהיא לא על אלימות, אז בדרך כלל השופט, לא, אתה לא באמת מיישם את המעצר בפועל, זה רק על תנאי, אבל סכום כסף גדול, גם מסי, גם מרסלו, שמשחק בריאל מדריד, ועוד שחקנים שיהיו בספרד, נאמר, אנחנו זוכרים את הבלגן עם העסקה שלו לברצלונה, וכן, וגם צ'אבי אלונסו, שבואי נשמע אותו, הוא קצת מסתבך. Estaría preocupado si, si pensara que tengo algo que, que ocultar o, o, o que hay algo que no lo haya hecho bien. Como no es así, sigo para adelante. אז הזכרת לא מעט שמות, יכול להיות שרשויות המס קצת נוח להם אולי אפילו לחפש טיפה את הכדורגלנים, הם יודעות שיש פה גם סכומי כסף גדולים וגם הרבה מאוד פרסום שתמון בצד? בהחלט, ואנחנו מדברים על ספרד, אז קודם כל צריך להסביר שב-2000, הכל התחיל ב-2010, היה בעצם פרצה בחוק, בחוק המס שאפשרה לספורטאים גדולים ובכלל סלבריטיז שבאים לספרד, לשלם מעט מס, 24% בלבד. וב-2010 בספרד, קראו לזה חוק בקאם, זוכרת שזידן ופיגו, כל הגדולים שיחקו שם, רצו לפתור את העניין הזה, אז העלו את המדרגה ל-43%, עשו תקנות הרבה יותר קשות, ואז גם התחילו בקמפיין הזה, לעקוב אחרי כדורגלנים ועוד סלבריטיז, כדי להביא, כמו שאת אומרת, יחסי ציבור, כמובן, כמו שבארץ המשטרה אוהבת לעשות, או רשויות המס, אז גם שם, גם כלומר, הם גם יצרו את הקרקע הפוריה להעלמות המס, ואחר כך גם ניצלו אותם לצורך הציבור. כן, אבל תראה, הם רוצים להרתיע. יש כאן גם עניין של לרצות את החלק גדול בציבור, בשמאל הסוציאליסטי, שלא אוהבים את כל ההנחות המס שעושים לעשירים. יש כאן גם את העניין של להראות שהם שווים בפני החוק. וגם למדינה כמו ספרד, עם כל הבעיות הכספיות שלה, זה עוד אפשרות להכניס כסף לקופה. כל זה ביחד. השאלה היא כמובן אם ספורטאים לא קצת יירתעו להגיע לספרד,
נוכח כל זה ו... טוב, רונלדו כבר באיטליה, מעניין מה ענייני המס שם, אבל בכלל זו לא השנה שלו, אם אנחנו שמים כמובן בצד את מה שקורה על המגרש. כן, ומה שקורה כמובן, בעצם הסיפור המס זה סיפור שהוא שולי לעומת הבעיה יותר כבדה שמטילה צלו, מקשה על קריסטיאנו כרגע, וזה החשד שלו לאונס בלס וגאס של בחורה קטרין מיורגה, שבעצם טובעת, והוא כמובן טוען שזה היה בהסכמה, אותו מקרה אצלו בחדר במלון שם. ב-2009, עכשיו הוא נקרא לפני שבועיים לתת במסגרת תהליכים בעצם דגימת די-אן-איי שלו, אבל הוא בטוח, לפחות עורכי דינו בטוחים, שהוא יצא מזה. בכל מקרה, רונלדו, תקופה לא קלה כמובן, וצריך לזכור, הבעיות האישיות נכון קיימות על המגרש, ובכלל, אנחנו מדברים על אחד מגדולי הספורטאים. שואלים אותי, הוא אחד הכדורגלנים, איפה הוא? בין הכדורגלנים הגדולים? הוא אחד הספורטאים הגדולים, כי הוא נותן השראה למיליונים בכל העולם, והוא פשוט מקצוען ענק. כן, בהחלט. עמית לבנטל, תודה רבה. לילה טוב. בשמחה. אנחנו נשארים בספורט עם הסיפור הטרגי הבא. חשש כבד לחייו של שחקנה ארגנטינאי של קבוצת קרדיף הוולשית, אמיליאנו סאלה. השחקן בן ה-28, שחתם רק לפני 3 ימים בקבוצה מהפרמייר ליג האנגלית, היה על מטוס קל ביחד עם הטייס, והקשר עם השניים עבד, שעה שהם עשו את הדרך מנאנט בצרפת, שם שיחק סאלה עד לאחרונה, לקרדיף בווילס. ככה הוא נשמע רק בשבת האחרונה. Ça me fait énormément plaisir et j'ai hâte de commencer les entraînements, de retrouver mes nouveaux coéquipiers et se mettre au travail. כל זה קורה דווקא בתקופת השיא של סאלה, ולאחר שקרדיף שילמה עבורו סכום של 15 מיליון לירות סטרלינג, הסכום הגבוה ביותר ששילם המועדון אי פעם בעבור שחקן, כאמור חשש כבד לחייו. Such a great person, you know, he was so happy to join Cardiff City. You can see from the face that he's so so happy to be here and so ready to start. אנחנו רוצים עכשיו לחזור לנעשה בדרום ואליך איציק זוארץ, איזושהי תמונת מצב נכון לעכשיו, האם עדיין נשמעים מדי פיצוץ באזור העוטף? לא, הפיצוצים שנשמעו בעוטף כבר הפסיקו לפני משהו כמו 20 דקות, חצי שעה. זאת הייתה תקיפה לטעמי די ממוקדת. אנחנו היינו שם בזמן שמטוסי חיל האוויר תקפו. לא היו יותר מדי פיצוצים, אבל הם היו מאוד עוצמתיים. ואני מניח שאנחנו נדע בהמשך מה תוצאות התקיפה הזאת ומה בדיוק צהל תקף שם. זה היה נשמע כמו מטרה תת-קרקעית לפי העוצמה, אבל כמובן שזה מכניס הרבה מתח וחרדה לתושבי עוטף עזה, כי הם מבינים שיכול להיות שחמאס לא יוכל להכיל גם את ההרוג והפצועים בשעות הצהריים, וכמובן את התקיפה הזאת, וכולם נכנסים עכשיו למעין כוננות ספיגה, הרבה מאוד תושבים שמחליטים להעביר את הלילה הזה במרחבים המוגנים, דניאלה, וכמובן שהכל מגיע בעקבות שרשרת האירועים המאוד חריגה היום, ירי של מחבלים לעבר כוח צהל שנמצא בג'יפ בצפון הרצועה. זה קורה בשעות הבוקר, צהל בתגובה משמיד עמדה של חמאס, והאירוע החריג ביותר במהלך היום הזה, כוח של צנחנים מגיע כדי לטפל בהפרת סדר שמתפתחת באזור כיסופים, ואז בחסות אותה הפגנה צלף על פי הערכות של הג'יהאד האיסלאמי, יורה בראשו של מפקד הפלוגה, ולמרבה המזל הוא ניצל בגלל הכסדה שחבש על ראשו. היא למעשה סופגת את הקליה, את ההדף ואת המכה, והוא נפצע באורח קל בלבד, מפונה לבית החולים סורוקה ומשוחרר בשעה 20:00, שעתיים לאחר שהגיע לבית החולים. אפשר לומר שזה בהחלט נס גדול, אבל את יודעת, התושבים שוב נכנסים ללילה מתוח, לילה של חוסר ודאות. הם לא יודעים לאיזה בוקר הם יתעוררו מחר, יהיו לימודים, לא יהיו לימודים, כרגע לפחות אין שום הנחיות מיוחדות, אבל אנחנו יודעים שזה יכול להשתנות ברגע אחד. בהחלט, ואנחנו כמובן נמשיך, נעקוב ונתעדכן. איציק, תודה, לילה טוב ושקט, שם אצלכם. עכשיו עוברים לסיפור עצוב על מחירה כואב של רשלנות רפואית. זאת מראה שיכולתי לראות את הראש שלי, את הפנים. עכשיו אני רואה חלק, חצי מאה. 14 סנטימטרים מגובה הגוף.
זה מה שדוגמנית העבר, אביבה שעשוע מיקסון, טוענת שאיבדה בשישה חודשים. אביבה התמודדה ב-1963 בתחרות מלכת היופי, צעדה על מסלולים וכיכבה בקמפיינים. כתבתנו מורן שכניק, שפגשה אותה, סיפרה כאן הערב שבתוך חודשים אחדים קרס הגוף של אביבה לתוך עצמו. חוליות נשברו והירכיים והצלעות כמעט התחברו בגלל בעיה קשה בצפיפות העצמות שנגרמה ממחלת האוסטאופרוזיס ממנה היא סובלת. דוגמנית העבר מאשימה את הרופאה בבית החולים מאיר בכפר סבא שההידרדרות במצבה החלה לאחר שהופסק הטיפול שקיבלה על המחלה. כעת היא גם הגישה תביעה. תמיד הייתי שנה ומטופחת ומסודרת. מה נשאר? לקח לי כמה חודשים להתרגל, המוח להתרגל שאני יותר קצרה. אני עולה פה, המדרגות כאילו קרובות אליי בגלל שנמכתי. כן, אמרת רק שלמרות פנייתנו טרם התקבלה תגובה מבית החולים. עכשיו להוליווד, שם הכריזו היום על המועמדים לאוסקר 2019. Line. Oh my god, here it is, the final one. Oh, you want to do the big one together? Yes, let's do this together. Okay, here we go. And finally, here are the films selected as Best Picture nominees. סקין, סרטו הישראלי, דובר האנגלית של הישראלי גיא נתיב, מועמד בקטגוריית הסרט העלילתי הקצר. הטקס עצמו, אגב, ישודר ב-24 בפברואר. לילה טוב, רון פוגל, מהחוג הבינתחומי לקולנוע ותרבות באוניברסיטת חיפה. לילה מצוין. בוא נתחיל אולי באמת עם לדבר על הנציג הישראלי שלנו באוסקר. קצת פחות שמענו עליו עד הערב. קודם כל, אני נורא שמח בשביל גיא נתיב. אנחנו זוכרים אותו מהסרט מבול, ומהשיתופי פעולה שלו עם ארז תדמור, כמו הבן של אלוהים, והוא פעיל בהוליווד. וזה סרט שמבוסס על סיפור אמיתי, על בחור נאו-נאצי שקעקע כל מיני דברים על עצמו, על הגוף, על הפנים, והחליט לחזור בשאלה ולהפוך למי שמטיף לסובלנות. זה התחיל כסרט קצר שהוא מועמד עכשיו, והפך לסרט עלילתי באורך מלא, ונחזיק לו אצבעות, סיבה טובה לקום בלילה. ואיך לסיכוייו אגב? שאלה טובה, זה קטגוריה מאוד פתוחה. אוקיי. הקטגוריה של טקס האוסקר היא כמובן הסרט הטוב ביותר. בוא נראה אגב את רשימת המועמדים בקטגוריה הזו, מיד היא תעלה על המסך, ואתה טוען שיש שם איזשהו מאבק כזה בין כמות לאיכות. כן, תראי, למשל, בעיניי רפסודיה בוהמית, ואמרתי את זה גם כאן בשידור, הוא לא סרט טוב, אבל הוא עשה 700 מיליון דולר. אני גם לא התלהבתי, למשל, מכוכב נולד, אבל הוא עשה מאות מיליוני דולרים. ולהבדיל, אני לא התלהבתי מרומא שהיה מבקרים מעללים. כן, רומא מועמד כאן, והוא מוביל עם 10 מועמדויות, יחד עם עוד סרט שנקרא מועדפת של יורגן לנטימוס. אז את רואה מצד אחד סרטים, באמת, כמו רומא, כמו המועדפת, כמו שחור הלבן של ספייק לי, שאלה סרטים איכותיים, סרטים טובים, סרטים שמתייחסים לתקופה שאנחנו נמצאים בה, לעומת סרטים שהם איכות ובידור לכל אפשר להגיד. אז מה זה איזשהו רצון של האקדמיה לפנות לקהל רחב ככל הניתן? אני חושב שכן, כי זאת גם הסיבה שמלפני כמה שנים האקדמיה הגדילה את מספר המועמדים בקטגוריה הזאת מ-5 ל-8, 9, שנה זה 8 סרטים. אם אנחנו מסתכלים על כלל הקטגוריות, אחד הדברים הכי בולטים הוא באמת הרבה מאוד מועמדויות של נטפליקס, כן. שמוציבה פה איזשהו רף מאוד גבוה. זה מפגן כוח של ענקית הסטרימינג, שרומא 10 מועמדויות, והבלדה על בסטר סקראב של האחים כהן גם מועמד, וזה גם סרט של נטפליקס. בפסטיבל כאן לא רצו אותם, בוונציה חיבקו אותם, וגם הוליווד לא יכולה לעמוד בפני הענקית סטרימינג הזאת, זה תהליך שממשיך, והקולנוע יצטרך לשאול את עצמו מה עושה. יש איזושהי בשורה שעומדת מאחורי העניין הזה של נטפליקס, ביחס לעולם הקולנוע? If you can beat them, join them. מאוד מאוד קשה להתנגד לדבר הזה, והקולנוע שואל את עצמו מה עושים, איך גורמים לאנשים לא לראות את רומא בטלוויזיה או בטלפון החכם, אלא בקולנוע. שאלה מאוד טובה. עוד עניין אחד ששווה לדבר עליו, בקטגוריית הסרט הטוב ראינו קודם שני סרטים שעוסקים בצורה כזו או אחרת בגיבורים אפרו-אמריקנים, לא עניין של מה בכך, בוודאי באקלים האמריקאי הנוכחי של ארצות הברית של טראמפ. כן, הפנטר השחור, סרט גיבורי העל הראשון שמועמד לסרט הטוב ביותר, והגיבור שלו הוא אדם כאור מלך, שזה לממלכה דמיונית בוואקנדה, באפריקה, והסרט השני, שחור הלבן, על גזענות באמריקה בשנות ה-70, האפרו-אמריקאים נגד הקלו-קלוקס-קלן, וזה בהחלט
אמירה, זה נושא שבוער בעצמותיה של אמריקה בתקופתו של טראמפ, ואולי בגלל טראמפ, השמרנות שלו, אולי הגזענות שלו, ספייק לי סוף סוף מועמד על ביום. ואם היית צריך להמר בקטגוריה הזו, מי הסרט בעל הסיכויים הטובים ביותר? תראה, זו שאלה מאוד טובה. הייתה רוח גבית חזקה לכוכב נולד, שזה גרסה חמישית, הוליווד אוהבת את סיפורי ההצלחה האלה, ליידי גאגה כנראה תזכה באוסקר על השיר. הלוואי שרומא, שזה הסרט האהוב עליי ביותר השנה, ייקח, והוא הסרט הראשון, לא דובר האנגלית, שיזכה בסרט הטוב ביותר. עושה לי חיים קשים מאוד. רון פוגל, תודה רבה, לילה טוב. בבקשה. מיד נהיה עם התחזית, אבל עוד לפני כן אנחנו רוצים לשתף אתכם בצילומים מרהיבים שמגיעים ממפלי הניאגרה שעל הגבול בין קנדה לארצות הברית. בימים האחרונים פשוט החלו לקפוא. אז לפני שאתם מתלוננים על כמה שקר בחוץ, הנה מה שקורה כשבאמת קר. חזאים אמריקנים אומרים שלא מדובר בתופעה נדירה, אבל המראות, כפי שאתם יכולים להתרשם, בהחלט מרשימים. נראים כמו החומה במשחקי הכס. עכשיו התחזית, אצלנו. התחזית בחסות. מקהלת הצבא האדום המקורית על שם אלכסנדרו מגיעה להופעות בישראל. דעה לך את הגבעתרון. מחר בהיר, עד מעונן חלקית, תורגש עלייה בטמפרטורות, בחמישי התחממות נוספת, יעשה חם מהרגיל, בשישי ירידה קלה בטמפרטורות. התחזית בחסות. מקהלת הצבא האדום המקורית על שם אלכסנדרו מגיעה להופעות בישראל, דעה לך את הגבעתרון. לא נסיים לפני פינתנו, מה אתם עשיתם עד גיל 6? אז הכוכב שלנו הפעם הוא ג'יאנג הונג צ'י. מקווה שהוגה את שמו נכון, הוא בן 6. מעצב שיער עם ניסיון מפואר של שנתיים ממחוז סיצ'ואן שבסין. הנה כאן עם הלקוחות המרוצים, מדגים את הארסנל המרשים שלו, שאותו החל ללמוד כבר מגיל 4 במספרה של הוריו. זה כולל, שימו לב, גם את היכולות לספר את עצמו. נזכיר שוב, מדובר בילד בן 6. כן. סיימנו. נזכיר לכם שיש לנו קו אדום, אליו אתם יכולים לפנות ולדווח לנו. כל התוכניות שלנו מחכות לכם תמיד בערוץ של כאן חדשות, ביוטיוב, באתר וגם ביישומון של כאן. לעדכונים שוטפים, תקבו אחרי כאן חדשות בטוויטר. רומי נוימרק תהיה כאן מחר ב10:30. מיד אחרינו שיחת נפש. לכם נאחל שיהיה לילה טוב ושקט. תראות.